תקציב 2017 אושר. מזל טוב. אז לאן מוסיפים ומאיפה לוקחים? אז ככה, מה יותר פשוט מלקחת סוכריה לתינוק? לקצץ 27 מיליון מתקציב הצהרונים. צהרונים, המקום הזה שאליו אנחנו שולחים את הילדים שלנו כדי שנוכל לעבוד ולממן את התקציב הזה, שגם ככה אין בו שום פיקוח על איכות המזון, הצוות, המחירים. ואם כבר פוגעים בדור הבא, אז למה לא לקצץ 20 מיליון מתקציב החינוך? הרמה פה גבוהה מספיק, אפשר להוריד קצת רגל מהגז. עוד כמה טעויות בתלושים של המורים, נצופף עוד כמה תלמידים בכל כיתה, יהיה בסדר. 66 מיליון. זה הסכום שהם מקצצים ממערכת הבריאות הציבורית. אבל אל תדאגו, הם משתמשים בשירותי הרפואה הפרטית. שם הרופא שמטפל בך לא סוגר משמרת של 48 שעות. ואחרון, שירותי הכבאות. זוכרים? טרור ההצתות, אז מסתבר שגם שם יש עודף. עודף של כמעט 4 מיליון. אז לאן כל זה ילך, אתם שואלים? 48 מיליון בחטיבה להתיישבות. הנצחת רבנים, רבנים, לא רבינים. לזה אין כסף. זה עולה 0.5 מיליון. הוועד המקומי בחברון, 2 מיליון. מיזמים במועצות הדתיות, 7 מיליון. ומבנים במשרד הדתות, 70 מיליון. 70 מיליון שקלים. מוגש כשירות לציבור, שזיכרון זה לא הצד החזק שלו. שתפו כדי שגם החברים שלכם ידעו.